ישר, חביב, נחמד. השם ייתן לכם שנה הכי טובה. לא שנה הכי טובה, שתזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. אנחנו היום יום של גאולה. יום של שמחה, יום שצריכים לרקוד ולשיר לקדוש ברוך הוא. לא הייתי בטוח שאני אבוא לפה, כולם פה ירקדו וישמחו. הנה, הנה, משיח בא. אנחנו ממש התקדמנו ביום הזה לעוד צעד גדול בגאולה. שמה תשאלו, מה? מה? אז כל הפרשיות האלה של שבע נחמתה קוראים את השם ירחם, את הדברים השליליים שהיה על עם ישראל ואת הדברים החיוביים. וחלק מהדברים השליליים, זה כתוב כאן בפרשה, כי תבוא, שהיינו בגלות, והיית לשמה, למשל לשנינה בכל העמים אשר ינגחה, אדוני שמה. ובהמשך, הגר אשר בקרבך יעלה עליך מעלה מעלה, ואתה תרד מטה מטה, הוא ילבך ואתה תלבנו, הוא יהיה לרוף ואתה תהיה לזנב וכו'. ובהפטרה של כי תבוא, כתוב שיהיה מהפך. מה היה המהפך? תחת היותך עזובה ושנואה, ואין עובר ושמתיך לגאון עולם מסוס דור ודור. אתמול, עוד צעד, אצל אבו דאבי ובחריין, שתי מדינות מאוד עשירות, מאוד משפיעות, בגלל העושר, עושר זה משפיע. קראנו, הוא ילווך, אתה לא תלווינו. כסף זה נותן את האפשרות למדינה לשלוט בעולם. אפשר לקנות עם זה פוליטיקאים, אפשר לקנות את לתקשורת, אפשר לקנות את זה עיתונים, אפשר להשפיע על אנשים. זה משפיע. חוכמת המסכן בזויה. אדם עשיר, כולם מקשיבים לו. שתי מדינות מאוד עשירות קיבלו עושר גדול מהקדוש ברוך הוא. מאגרים ענקיים של נפט, הכלכלה של העולם הייתה תלויה בהם, יחד עם סעודיה, והרבה מדינות נמנעו מלקשור איתנו קשרים. למה? מכיוון שהם היו תלויים בנפט הסעודי, בנפט של מדינות המפרץ. והנה קורה מהפך, שחלקו קורה היום. שבאות שתי מדינות, איחוד האמירויות ובחריין, אומרים, גמרנו. נכון, הייתם לשמה, למשל, לשנינה. שחי ומעוף תשימנו בקרב העמים. אבל עכשיו, במקום תחת היותך עזובה ושנואה ואין עובר, ושמתיך לגאון עולם מסוס דור ודור. היום כולם מחפשים את קרבתנו. למה זה? יש אנשים מרגישים. אנשים מרגישים מקום שיש בו שכינה או שאין בו שכינה. למה אנשים היו באים לבית המקדש ונהרו אליו כל הגויים? למה אנשים, לא יודע אם להבדיל או לא להבדיל, באים לכותל? הם מרגישים. מרגישים שם השראת שכינה. מרגישים השראת שכינה. נשאבים למקום הזה. נשאבים. חלק מהתופעות של החורבן זה שבית המקדש יהיה שממה. והשימותי את מקדשכם. וממילא לא אריח בריח מכוחכם, אומר רש"י, והשימותי את מקדשכם, אין הכוונה שהוא יהיה חרב. שרי כתוב בהמשך שיש ריח מכוח. זאת אומרת, יש קורבנות, יש קטורת, יש הכל. השימותי, הכוונה, יהיה ריק בית מקדש. ריק, אנשים לא באים. זה עזובך, עזובה ושנואה, ואין עובר. אף אחד לא, לא רק שלא לא הצליח להתיישב פה, לא רצה להתיישב פה. ברחו מפה. לא שהיה פה, מכרו פה האדמה, לא, אף אחד לא רצה להיות פה. הרגישו שזה הארץ מקיאה אותם. מקיאה אותם כי לא שורה בה שכינה.
והנה, התהפך העניין, פתאום כולם רוצים את קרבתנו. זה ממש קשור למה שאמר מקודם הרב אייל. שמך נקרא עלינו. אם שמנו מבוזה, שמע משל בשנינה, שחי ומאוס, חס שלום, שם השם, כך. חס שלום, שם השם כך. ככה, חס שלום, חס שלום, שם השם, כאילו שחי, השם ירחם. אם ירושלים חרבה ושוממה, אז שמך נקרא על יריך ועל עמך. אז חס שלום, שם השם מחולל. אני נראה שפעם הזכרתי לכם, אני אזכיר את זה רק ככה לרגע, כי זה קרה השבוע. השבוע זה כ"ה אלול. מה קרה בכ"ה אלול? ביאור, נכון? כולם זוכרים. אבל קרה עוד משהו בכ"ה אלול, משהו מאוד חשוב. כתוב שכשנחמיה מגיע ליושב אצל הרטחשסטה, מלך פרס, אז בא אליו מישהו מירופליים, אמרו לו, תשמע, ירופליים חרבה, שוממה, שערי מפורצים, שערי השרופות, שרופות באש, והוא כל כך בוכה ומצטער ומצטנק ומש, והוא מתפלל ואומר, ריבונו של עולם, האל הגדול והגיבור, שומר הברית והחסד. אז כולם שואלים, איך חסר פה? נורא. ואז הוא מעורר את עם ישראל, את אותם אנשים שלא הצליחו לפני כן להקים את ירופליים ולבנות אותה, הוא מעורר אותם. מחזק אותם, מאמץ אותם, כנגד סנדלת החורני וטוביי ודעמוני וגשם הערבי. והם מתאספים וכל אחד לוקח איזה קטע וביחד בונים את כל חומת ירושלים בתוך 52 יום. אם זה יש סינרגיה, אם יש תיאום, אתה אומר, אתה, אדוני, רק אתה תביא את כל המשפחה שלך וזה, תביא אבנים, תבנה פה רק 20-30 מטר. 20-30 מטר ב-52 יום אפשר. אבל גם אתה תבנה מפה עוד. מפה עוד, מפה עוד, מפה עוד, תוך 52 יום הייתה החומה. ובינתיים גם אנשים מבפנים נסים להחליש אותו. הוא לא, תשמע, למה, וזה, אולי אחר כך, וזה. והוא מספיק חכם, מספיק פיקח, גדל בחצר המלוכה, כן? כמו שלמה, כמו משה רבנו גדל בחצר המלוכה. אז הוא חצר המלוכה אחרת, יודע איך מנהלים מלוכה, יודע מאיפה באת, לאן אתה הולך, יודע לחתור ליעד, יודע להגיע ליעד, איש חי. הוא אומר, עזבו, נדבר איתכם אחר כך. בינתיים בונים, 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 בונים. כ"ה אלול נשלמת חומת ירושלים. ואז כל הגויים נופלים בעיניהם, וכבוד עם ישראל עולה. למה? מה קרה? אבנים, חומר. אבל הכי חשוב שמיד אחר כך כתוב, כשהוא מתפלל, אז הוא אומר, האל הגדול, הגיבור והנורא. איך קרה ששם השם התחלף? היה חסר פתאום מלא. נבנתה ירושלים. אם ירושלים זה שחי ומאוס, שם השם חש שלום. חילול השם נורא. איך הייתם מרגישים, הייתם רואים ספר תורה מתגולל בהשפעה, בביוב? הייתם קוראים, בוכים, צועקים. השם ירחם, שם השם בזיון. זה מה שקורה עם חילול על יהודי בזיון. זה מה שקורה עם חילול היהודי, עם ירופלם, חילול הביזיון. חש שלום, זה מה שקורה. ובכ"ה אלול, זכינו להתקדש שם השם בעולם. אז גם עכשיו מתקדש שם השם בעולם. למה הם מתקדש? הם מבינים בישיבה? בזכות הישיבה הוא מתקדש? הם לא מבינים בעורף לישיבה. אבל הם רואים, אף אחד מהם לא הסתובב פה, אולי פעם היה מישהו פה, הרב זוכר. היה פה השייח של אמן פעם הסתובב בישיבה. ישב פה מתן שיעור. אתם זוכרים? מי זוכר? הדור אשר לא ידע את יוסף. פעם, אתה הנה, יש לי עד, על פי שניים עדים. בא איזה שייח, השייח של אמן, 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 אמון, כן? יש עיר הבירה של ירדן, קוראים לה אמן. אמן זה כמובן רבת בני אמון, באותו מקום גם. והוא היה, בא לבקר, והיה אצלי במשרד, ודיבר, והסביר למה השם מלך, השם מלך, השם מלכון עבד, למה מלכות השם מתגלית בעולם כשיש קיבוץ גלויות. אנחנו קוראים את זה בסידור בתפילה, לא? כן? כל תפילה אנחנו קוראים את זה.
לפני ברוך שאמר, אנחנו אומרים, רגע נמצא, השם מלך, השם מלך, השם מלך ועד, והיה השם למלך על כל הארץ. ביום הוא יהיה השם אחד ושמו אחד. הושיענו אדוני אלוהינו וקבצנו מן הגויים. להודות השם קודשך, להשתבח בתהילתך. אז הוא אמר, זה שיהודים חוזרים לארץ ישראל, זה מה שהשם מבטיח לאבות הקדושים. ברוך השם שאתם מקיימים את ברית אבות, ואתם עולים, ואתם בונים את ירושלים, זה הבטחה. וגם בקוראן זה כתוב. וישב פה, הוציא מהכיס קוראן. היה בלוי כזה כמו תיקון הכלולי, שלום על ההצלחה, כן? אתה רואה שמישהו משתמש בו הרבה. מוציא אותו מהכיס, הנה פותח פה, הנה פותח פה, הנה פותח פה, הוא מראה לנו, הנה פה כתוב, פה מוחמד אומר ככה, פה מוחמד אומר, כל הפסוקים שמה שהוא הביא, זה להראות לנו כמה נבואות מתגשמות בזה שעם ישראל בא לארץ ישראל ומיישב אותה ובונה אותה ומצליח. הוא אומר, זה הקידוש השם, מה שאתם עושים פה. אל תחלשו מהקולות המחלישים, אל תוותרו להם, אל תוותרו על ארץ ישראל. אסור לוותר על ארץ ישראל. הכל זה שאנחנו נשמע לכם. זה לא שיעור שלי, שיעור שלו זה היה. כאן, אגב, הכל מוסרף ומוקלט משלא מאמין. היה? שמך נקרא עלינו. שמך נקרא בקרבנו. והנה העולם לאט לאט מגשים את הנבואה של ישעיהו שקראנו. תחת היותך חזובה ושנואה. עכשיו הם רוצים את קרבתנו. למה הם רוצים את קרבתנו? כי הקדוש ברוך הוא נתן לנו שפע. ארץ נתנה יבולה. יברכנו אלוהים אלוהינו, יברכנו אלוהים ויראו אותו כל אף ארץ. בזכות שהקדוש ברוך הוא משפיע שפע על ארץ ישראל, וארץ תתפירה בעין יפה, ויש פה שפע וברכה כלכלית וחומרית וחוכמה ופיקחות וזה וסבל, יברכנו אלוהים אלוהינו, יברכנו אלוהים ויראו אותו כל אפסי הארץ. זה מה שקורה. כי תשפוט עמים מישור ולומים בארץ תנחם סלע. לכן יודוך העמים אלוהים, יודוך העמים כולם. למה? כי הם רואים שהקדוש ברוך הוא עושה צדק. והעמים הרשעים חוטפים על הראש. וכל מי שירים יד על עם ישראל, הקדוש ברוך הוא מוריד לו את היד. ומפחדים שגם להם יתיר על היד. הם אנשים מאמינים. הם אנשים מאמינים. רואים מה שקורה לסוריה. הייתה ברומא פסגה, התרסקה. רואים מה קורה לאיראן. רק הרים עלינו יד, נפלה. מה קרה למצרים? מה קרה ללוב? מה קרה ללבנון? מה אנחנו משוגעים? נרים עם הקדוש ברוך הוא. אז הם עושים איתנו הסכם שלום. את כל זה הם מרגישים? ברור. או שהם מכנסים למצוא חן בעיני טראמפ וכל מיני... זה עיתונאים אומרים. טראמפ וזה. מנסים לשטשטש את ה... למה טראמפ הוא כל כך נלחם בשביל זה? בשביל זה, הם אומרים את זה מפורש. הם לא מסתירים את זה. ישב פה, אני מזמן, אני אמרתי, פה בישיבה שלכם, בישיבת ההסדר צפת, יושב פה השייח של... לא תגיד איזה פיון, שין ג' כן? יושב פה ומקורות, הכל יש מראה מקומות, שהוא כלול לי. תסתכל פה, תסתכל פה, בסורה הזאת, בסורה ההוא, בזה, בזה, בזה. אין שם. הוא אומר, מה, מה, זה ברור. זה ברור. פעם סיפר לי עמיחי. הוא אומר, פעם הייתי באיזה כנס עם שכים. התחלתי להגיד להם, מה אומר קוראן פה, מה אומר הקוראן שם. היה שם איזה שכח אחד אומר לי, אתה מפספס את הנקודה העיקרית. אז הוא אומר, לא מה הנקודה העיקרית? לקח ספר קוראן, קיפל דף, נתן לו, תקרא. ספר מתורגם. עמיחי מספר לי, אני אפילו לא יודע מה אני הולך לקרוא. אני פותח, אני מתחיל לקרוא. הוא מדבר על בית המקדש השלישי. הוא אומר להם, תראו מה אומר המחמד שלכם. יהיה בית מקדש שלישי. רק שמוחמד שם טעה. הוא אמר, אם היהודים לא ישמרו על זה, גם הבית השלישי יחרב. בזה הוא טעה. למה? כי הפסוק אומר, לא יבוא עוד שמשך, וירחך לא יאסף, כי אדוני ילך לאור עולם,
ושלמו ימי אבלך. חלסנה. נגמר. שלמו ימי אבלך. מספיק. נגמר הסיפור. אין יותר גלות, אין חורבן שלישי. אז צריך להגיד למוחמד, בוא תעשה מועד ב', נראה לך את מה שכותב ישעיהו, ישעיהו צודק. זה לא רק פה, זה גם כתוב בהמשך. הקדוש ברוך הוא אומר, כי מי נוח זאת לי, אשר נשבעתי מעבור מנוח על הארץ, כן נשבעתי מגאור עלייך ומקצוף בך. כך הקדוש ברוך הוא מבטיח. הקדוש ברוך הוא גם מבטיח שהמציאות שלנו כאן בארץ ישראל תהיה הרבה יותר טובה מבית ראשון או בית שני. יש פסוק, תזכרו אותו בעל פה. תחת הנחושת אבי זהב, ותחת הברזל אבי כסף, ותחת הנחוש, ותחת האבנים, העצים נחושת, ותחת האבנים ברזל. תחזרו על זה בעל פה. הלאה. תחת מה? הברזל אבי כסף. הלאה. תחת העצים נחושת, תחת האבנים ברזל. עוד פעם. כולם יחד. תחת הנחושת, תחת הברזל, תחת העצים, תחת האבנים. אומר הקדוש ברוך הוא, יהיה לכם הרבה יותר טוב. שמעתם מה היה בית ראשון? יותר טוב. שמעתם מה היה בית שני? יותר טוב. ויטיבך וירבך מאבותיך. אלוקים לא הולך לרדת. אלוקים הולך לקחת אותנו יותר גבוה, יותר חזק, יותר. אז מה שאנחנו רואים היום זה, ברוך השם, תהליך שקורה. תזכרו, לפני לא הרבה שנים, הייתה אונייה סנט לואיס, שיצאה מאירופה בדרך לארצות הברית, עליה יהודים שברחו מאושוויץ, מבירקנאו, מטרבלינקה. העולם ידע. מגיעה האונייה לארצות הברית, אומרים להם, לא, אתם לא יכולים להיכנס. תצילו אותנו! אושוויץ מחכה בצד שני. שום מדינה בעולם לא מוכן לקבל אותנו. שום מדינה בעולם לא מוכן לקבל אותנו. אומרים האמריקאים, אין כניסה. האונייה חוזרת לאירופה, עוגנת בנמל, תופסים הגרמנים את כל השיעור על האונייה, לוקחים אותם ישר לאושוויץ, משמידים אותם. פתאום כל החוקים פתאום קיימים. איפה כל ארגון הזכויות האדם? בכל העולם שתקו. בכל העולם שתקו. הבריטים, את סטרומה, לא תנו להיכנס, טבעה בים. מלאה היהודים. למה? הבריטים קיבלו מנדט להקים בית יהודי לאומי ליהודים בארץ ישראל, לא נותנים יהודים להיכנס. הצרפתים, אני הייתי בצרפת, בכנסת אחד, כל הקיר מלא שמות. שאלתי אותם מה זה? אמרו לי, אלה ילדים יהודים שנלקחו מהשכונה הזאת שהייתי בה, ושוטרים צרפתים לקחו אותם מהבתים שלהם, העלו אותם על מסעיות, העלו אותם על רכבות, ישר לאושוויץ. לא שהגרמנים הכריחו אותם, מהתנדבות, הם... זה רוצה מאתם, נותן לו 200. ככה, התנדבות, זה שלטון הצרפתים. בפריז, למה פריז? אמרתי להם, איך אתם יכולים לך לשבת פה לאדמה הזאת? איך אתה לא קופץ כל הזמן? לא יגוע באדמה התמאה הזאת? פה, פריז, פה. לא מדבר על אוקראינה, לא מדבר על רוסיה, לא מדבר על פולין, לא מדבר על מקומות אחרים. עזובה ושנועה. שחי ומאוס. זה היה. היום אנחנו מתהפכים. היום זה קורה. אז מה, אז יש כאלה אומרים, זה פוליטיקה, זה, רוצים להיבחר, בחירות. די. גם ים סוף אמרו, זה רוח נושבת. משה רבנו קוסם טוב. לא ככה אמרו אחר טוב, לא ככה אמר פרעה אחרי מכת דם צפרדע. משה קוסם הוא טוב. זה שמטה שלא בלע את מטות החרטומים, זה בגלל ש... הרי מה זה כל הסיפורים עם משה והחרטומים? משה קוסם על. הודיני. זה משה. תפסיקו להתרגש. די, מה קרה?
מופע הטוב של קוסם הוא עושה אתכם זה, חלסנו. באים החתומים למשה, לא, זה, לפרעה זה עצמו אלוהים, אומר, אתם לא מבינים, אני אומר לכם, הוא קוסם על. כך אמרו בני ישראל. בני ישראל אומרים למשה אחרי קריאת ים סוף, למה הוצאת אותנו במצרים? למה אתה אומר, אני הוצאת אתכם עכשיו? עכשיו, לא, אתה הוצאת אותנו. הכל תירוצים. הכל תירוצים. אני רוצה לומר לכם פעם, הערת אגב, פעם היו עובדי אלילים, נכון? אתה רואה את השמש, אדם משתחווה לה, היא בראת העולם. איזה פסל מאבן, משתחווים לו, פסל מזהב, משתחווים לו. ירח, משתחווים לו. הזוי, נכון? ישו, משתחווים לו. הזוי. מה אומרים היום? איזה שטות, מה? משתחווה לעשר אבן. אז מה אומרים יותר טוב? שלום צר במקרה. איזה... זה לא יותר הזוי? זה לא יותר הזוי? זה הכי הזוי שבעולם. תירוצים! את אומרת, תגיד, תסביר לי בבקשה, איך ייתכן, אני מרשים רק סתם לחשוב על המספר, בקוביית מים, של סנטימטר על סנטימטר, יש, תרשמו את המספר, 23,000 כפול מיליארד, כפול מיליארד. כמה אפסים? יותר מ-20. יש בתוך קובייה אחת של מים, יש מולקולות של מים במספר הזה. 23,000 כפול מיליארד, כפול מיליארד. כל אחת מהן מורכבת משני אטומים של חמצן, אחד של מימן. הזווית היא מדויקת של החיבור של האטומים. בכל אטום יש אלקטרונים, נייטרונים. וכל אחד, וכל זה נוצר במקרה. צריך להיות סופר משוגע, סופר משוגע, לומר דבר כזה. סופר, זה יותר עיוורון מאשר להגיד שישו ברא את העולם. ישו ברא את העולם זה יותר הגיוני מאשר שזה סתם יקרה. סתם, לפחות ישו פשוט טיפה שכל. יותר הגיוני מאשר להגיד שזה עץ ואבן. אבל למה אנשים אומרים את השטות הזאת? היא כל כך שטות. לא דיברנו על, על, על דברים יותר מורכבים מאשר מים, שזה הדבר הכי פשוט שיש, הכי בסיסי שיש. איך? מה? איך? אתה לא, אפילו דרווין לא יעזור לכם תגייס אותו. לא, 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 אין שום דבר. שום דבר אתה לא יכול להסביר פה. שום דבר, אין שום הסבר. התפתחות טבעית, כלום, שום דבר. גם התפתחות טבעית זה הזוי. יותר הזוי, אין דבר יותר הזוי מזה. אבל להגיד שאין אלוקים, זה צריך להיות... זה לא עצימת עיניים, זה רשע. אדם מתאמץ לא לראות את השם. אדם מתאמץ לשים טיח עם זפת על העיניים שלו. אחי, תוריד את הטיח, תוריד את הזפת, אתה שומע מכל פינה, השם האלוקים, השם האלוקים. אתה רואה על כל דבר כתוב, השם מלך, השם מלך, השם בכל עולם ועד. אתה רואה בכל מקום, כי מלוא כל הארץ כבודו. אתה רואה שאין כלום. אפילו לא... מיליונית של מיקרונית של מילימטר. פנוי מהקדוש ברוך הוא. לט אתר פנוי מיני. אתה פשוט רואה אותו. בכל רגע, בכל מקום, בכל ההוויה, בכל שנייה. לא לראות את השם בכל פינה זה פשוט יותר מעברון. עיוור יכול לראות, אתה, אדם לא, עם עיניים פקוחות לא רואה. איך אפשר לראות? אבל אם אדם מאמין על עצמו, אין דבר כזה. זה הכל, הכל לקות ברורה. וכשאתה רואה את מה שקורה, אתה רואה את הנבואות האלה מתגשמות מול העיניים. לא יודע, כמה אפשר לקפוץ גבוה? אני לא יודע, אני מצטער שאני לא יכול לקפוץ יותר גבוה לקדוש ברוך הוא. חבל שאין לי כנפיים. לעוף, לקפוץ לקדוש ברוך הוא. ממש, מה זה? לרוץ, לרוץ אליו, לשיר לו, לא יודע לנגן. אני בא לפה לשמוע קצת ניגונים. אבל באמת זה מה שצריך לעשות. כל העמים תקעו כף. הריעו להשם בכל רינה.
כי השם עליון נורא, מלך גדול כל הארץ. זה מה שצריך לעשות. בשמחה גדולה, בהתלהבות גדולה, בשירה גדולה. לא יודע אם סיפרתי לכם, שבוע שעבר, ביום חמישי, הייתה פה איזו קבוצה מקיבוץ ראש הנקרה. אמרו לי, הרב, בוא תן להם איזה שיעור קטן. אמרתי, יאללה, בשמחה, למה לא? היו פה בריקודים עם השירים. היו פה בריקודים עם השירים? קיצור, הקבוצה... היו פה... ביום חמישי? זה שיעור, כן. עם שאולי. עם שאולי. קיצור, כן, עם השאולי, עם הישיבה. אז לא יודע באיזה שעה, לפניכם או אחריכם, פגשתי אותם. ואמרתי להם, אני אספר לכם משהו מעניין. יש איזה פרופסור אחד, סרגויה דה פרגולה. סרג'יו דה פרגולה. דמוגרף. שהוא כתב משהו מרתק. הוא אומר, ישראל בעולם נחשבת בתוחלת חיים במקום רביעי או שישי, תלוי איזה שנה, תלוי גברים או נשים. אבל בין תמיד בעשירייה או בחמישייה הראשונה. אבל לא מקום ראשון. והוא כותב שאם אתה מסיר את ההשפעה של הערבים, שהם 21% על תוחלת החיים של ישראל, ואתה לוקח רק את היהודים, אז זה מקום ראשון. ישראל היא מקום ראשון בעולם. וזה ממש קיום הנבואה שלמען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה. אחרי שאמרתי להם את זה, הם עמדו שם במעיין הרדום, התחילו למחוא כפיים. מוחאים כפיים, מוחאים כפיים, מוחאים כפיים. ולקח לי איזה כמה שניות להבין שהם לא מוחאים כפיים לי, כן? אלא שהם מוחאים לקדוש ברוך הוא כפיים. וזה ממש כל העם, ככה ייראה, ככה תראה הגאולה. כל העמים תקעו כף, אנשים קולטים את המציאות שקיימת, לא מציאות לא קיימת, היא מציאות קיימת. היא קיימת עם דלה פרגולה, בלי דלה פרגולה. אם שנגיד לכם, בלי שנגיד לכם. היא קיימת, אלא הקדוש ברוך הוא הבטיח ונקיים. היא מקיימת, וכשאתה רואה את זה מול העיניים שלך קיים, פתאום אתה קולט את זה. זה למנצח לבני קור, רח מזמור, כל העמים, תקעו כף. הריעו להשם בכל רינה. הנה, תראו, כי השם עליון נורא, המלך גדול כל הארץ. ככה תהיה, ככה תראה הגאולה. לא שזה לא היה, זה קורה. זה קורה בחוש, בפועל ממש, בכל רגע, בכל שנייה, בכל מקום. ולא כל הארץ כבודו. זה קורה. מה צריך? מה זה מלכות? לפתוח את העיניים. לפתוח את העיניים. לפתוח את העיניים, להיוודע. להיות חשוף למציאות המופלאה, המדהימה הזאת. כשאדם חשוף למציאות המדהימה, המופלאה הזאת, אז הוא מוחא כפיים לקדוש ברוך הוא. שר להשם, מנגן להשם. זה תקיעה בשופר. תקיעה בשופר זה לאו דווקא בשופר. שופר יכול גם, יש תקיעה בחצוצרות, חלק מהפסוקים של שופרות זה חצוצרות. חלק זה תקיעת כף. חלק זה הריעו להשם, מזמור לתודה, הריעו להשם כל הארץ. יבדו את השם בשמחה, בואו לפני אבא, זה גם כן. זה להריע להשם לאו דווקא, אפשר להריע להשם עם כנורות, עם נבלים, אפילו עם גיטרות אפשר. אפשר הכל, בכל הדרכים. אפשר להריע להשם. וזה מה שיקרה, אנשים יריעו להשם, יקחו פחים. יתפיפו על פחים להשם יתברך, לא יהיה מספיק פחים בעולם תופף עליהם. ואנחנו מה נצטרך לעשות? מה תפקידכם בכוח? לנצח. נצח. זהו, אחי ורעי, זה תפקידנו, אנחנו נמצאים במציאות כזאת. מציאות שבה אנחנו צריכים להודות להשם, להודות, לשיר להשם יתברך, שירי הלל. וזה המציאות, אנחנו חיים במציאות הזאת. אז... אז איך הרב מתיים? מיישב את ליבנו ביחד עם הגנוך הגנאי, איך ילו ליליל, מתייבב, וגם הווידוי של השערי אומר במתקיעות? יש פסוק מפורש. כשעם ישראל בוכה בזמן עזרא ונחמיה, אז באים עזרא ונחמיה, עזרא שכולו כנגד משה רבנו. הוא אומר להם, מה אתם בוכים? מה? כי חדוות השם היו זכם. אז מה הפשט? הפשט הוא שתקיעת שופר היא מעבירה אותנו מדין לרחמים. אנחנו ניגשים באמת, אנחנו רוצים באמת להיות יותר טובים בשנה הבאה. רוצים להשתפר בשנה הבאה. אבל לא להשתפר מתוך דיכאון, לא להשתפר מתוך...
אבל בהחלט עושים את הסליחות וחשבון נפש, ובודקים מה, מה פה כמוש, להוריד אותו, ומה צריך להשקות, ומה צריך לדשן, ומה צריך, מה צריך להצמיח. ברור שאנחנו נמצאים בגינוך רגניך ואילולי עליל, ברור, אבל כל זה מתוך צמיחה. הייתי אתמול בצפון תל אביב, לשיעור שהתחיל פה בישיבה לפני שנה בערך, יותר אני חושב, שנה וחצי, ויש שם קבוע שיעור. ושם, ככל שאתה יותר עשיר, אתה יותר מרגיש את הקורונה. אמר לי מישהו, יש לי מתקנים של זה, דיסלילנד וזה, אנחנו קוראים לזה בדיוק. הכל שומן. אנשים הולכים ככה בעצבון, אני אומר להם, מה אתם עצובים? השתגעתם? אני הרב, קורונה, אין עסקים, אין ביזנס, אין כלכלה, מסכות. אני אומר להם, תקשיבו, כל מה שקורה פה עכשיו, זה לא פשוט, אבל זה כמו הצעקות של יולדת. כמו הבחילות של אישה בהיריון. אנחנו בתהליך צמיחה. זה לא גריאטריה. אז זה נכון, יש צעקות, זה כואב. אבל אנחנו בתהליך של צמיחה של עם ישראל. מה, אתם לא מבינים? אתם לא מבינים שאנחנו בתהליך צמיחה וגדילה, ואתם לא רואים את השפע שהקדוש ברוך הוא משפיע על עם ישראל? זה לא שאנחנו הולכים להיחרב, העולם הולך להיות מושמד. אנחנו בצמיחה. הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו. הנה זה קורה, מול עינינו. אחרי שקצת דיברתי בעניין, כולם במקום ללכת ככה עם ראש באדמה, התחילו לחייך. אמרו לי, הרב, אבל מה זה יעזור? אנחנו פה עכשיו 50 איש, נצא החוצה, כולם עם תשעה באב. אמרתי, תפקידכם אתם, להגיד לכולם, אנחנו בחדר לידה. חדר לידה, יש בכי. גם ביציאת מצרים היה בכי. היו קטעים קשים. אבל זו הייתה יציאת מצרים, בסוף הגיעו לארץ ישראל, בסוף נבנה בית המקדש, בסוף דוד המלך הגיע, בסוף שלמה היה. ברור שהיו בדרך כמה מיני סיבובים חדים. אבל בסוף, שם אנחנו נמצאים. מה, אנחנו נבכה כמו המרגלים? חס ושלום. מה, נבכה כמו שהקימו את הבית השני? אלה שבחרו ותקעו את הבניין? צריך לשמוח, צריך ללכת בתוך אמונה, מתוך גבורה, מתוך עוצמה, מתוך ביטחון. ואז יצליח. זה הדרך. אמרו לי, הרב, אתה צריך לבוא לפה כל יום. אמרתי, לא, זה לא חוכמה שאני אבוא לפה כל יום. אתם צריכים לבוא לפה כל יום. אתם שאתם גרים פה, צריכים פה, זה שליחות. וזה מה שעושים עזרא ונחמיה, הופכים להם את הברכי לשמחה. חדווה, אתה נמצא באמצע הקמת הבית השני. אז ברור, יש לך אישה גולת, גרש אותה. זה חלק מהתיקון, זה היבבות. אבל מה, אתה נמצא במצב טוב. אתה בארץ ישראל, אשריך. אתה פה. זה לא שזה, אתה עובד בשבת, אתה תפסיק לעבוד בשבת. זה הגנוך הגניך. אבל המכלול הוא הכי שמח. המכלול הוא שאבא מלך העולם. זה המכלול. לכן אתה לובש בגדי שמחה. לכן אתה אוכל, אכלו ממתקים, אכלו משמנים, שתו ממתקים. ושלחו מנות לאן אוכלו, כי חדוות השם שמח בכם. חדוות השם עם מעוזכם. ברור שבמכלול הגדול הזה אני נכנס לבית המלך, אפילו שזה אבא שלי. אני רואה שנה על המקיאות, תוחצחות, וזה העניבה, הסיכת יעלו, הכל סובר. ברור, מה, אתה יכול ככה להיכנס לאבא, הבית של אבא, מה, עם ג'ינס קרוע? לא הולך. גם תיכנס לג'ינס קרוע, לא אזרוק אותך, אתה הבן. אבל למה? למה תיכנס ככה? תיכנס כמו שצריך. אתה באמת בן מלך. תשמח, תהיה מאושר. מתוך זה. לכן אנחנו מזכירים לפני תקיעת שופר כל 7 פעמים. למה יש כאלה פעם אחת לא מספיק להם. 7 פעמים, כל העמים, תקעו כף, הריעו להשם בכל רינה, כי השם הגיע נורא, מלך נורא כל הארץ. יהי רצון שהשנה הזאת היא ראש השנה, נזכה כולנו להבין שאנחנו כולנו חלק מבית המלוכה. חלק מהמלכות. חלק מגילוי כבוד השם בעולם.
חלק מזה שאפילו אלה באבו דאבי מבינים את העניין. אני רוצה לראות איזה משפט אחד קטן להוסיף על אבו דאבי. משהו מאוד חשוב, באמת, גם על אבו דאבי, גם על סעודיה, גם על ונצואלה. בנוהג של העולם, מדינה שיש לה נפט, היא מושחתת. בדוק. כמה שיש יותר נפט, יותר שחיתות. למה? קל להבין, כסף קל. לא עבדת עליו, לא עזעת. אתה יושב ואתה עושה שטויות, אז נפט זורם. עושה עוד יותר שטויות, דם זורם. ממש, כמה קל, מה שתעשה, תשתולד, תעשה עוול. אז הם עוטים את החזות הכי צדקנית של הכי צדיקים בעולם, והם ידועים כאנשים המושחתים ביותר בעולם. אלה ממש קליפות. הקליפות הכי קשות בעולם זה שם. במקומות נדיר שמדינה יש לה נפט והיא מוסרית. נדיר. חסד עשה איתנו הקדוש ברוך הוא עם ישראל, שלא גילה לנו את כל מאגרי הנפט בקום המדינה. אם היו מתגלים בקום המדינה, השם ירחם מה קורה איתנו. חסד עולם שמאגרי הנפט היו סגורים, עד שאנחנו התייצבנו, התחזקנו, כמה ישיבות, כמה זה, כמה פה, כמה שם, נהיינו אנשים ערכיים, ומתוך כך, עכשיו אפשר אין בעיה. וזה חסד עולם שהמדינות האלה שהן מצד אחד שיא העוצמה, מצד שני שיא השחיתות. ממש נחש אפר לחמו. ממש. הכל מצוי בשפע, ומתוך כך שהכל מצוי בשפע, אז הוא נחש. הנחשים האלה עושים איתנו עכשיו שלום. זה מה שכתוב. לא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, כי מלאה הארץ דעה את השם. למה זה נאמר? לא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי. על הנחשים. כתוב שהשי יונק על חור פטן, ועל מאורת צפעוני גמול ידו עדה. אבא רואה את הבן שלו, משחק עם צפעונים, לא מפחד. למה אתה לא מפחד? למה הבן שלך משחק עם פטן, אתה לא מפחד? כי אלוקים הוציא את הרוע מהעולם. לא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי. שגם הנחשים האלה הפסיקו לנשוך. לא בא, זה לא יפה להם, הם רחמנות, הם כואב להם הלב, נשך מישהו יהיה לו זה. הנחשים לא בא להם להרע יותר. אלוקים לקח את הרוע מהעולם. כי מלאה הארץ דעה את השם כמה להם נחשים. כשאתה רואה היום את הנחשים האלה, הנחשים הכי קשים, כשהם באים ואומרים, בואו נהיה סחבקים. זה ממש תיקון, לא רוצה להתפייט יותר מדי גבוה ולהגיד תיקון חטא אדם ראשון וזה, זה... אבל זה מתאים לראש השנה. שהנחש הוא זה שאומר, סליחה, טעיתי. זה מה שקורה היום. יהיה רצון שנזכה באמת לראות עין בעין בשוב השם ציון במהרה בימינו, אמן ואמן. אמן.